ראו מה קרה, וזה מקומם, כשגנבו לאשת תקשורת פלאפון. אמר שר, השר לביטחון פנים, כל המשטרה בנגב תהיה עסוקה בלמצוא את הטלפון של הגברת פרי, וליבי ליבי על מה שעשו לה, ובאמת כואב הלב. אבל שימו לב, כששר רוצה לקחת נושא ולהפוך אותו לראשון בסדרי עדיפות, מוצאים את האמצעים, מוצאים את הכוח. אתם יודעים, אני גר שם כבר 50 שנה, אתם יודעים מה זה למצוא גנב מחורה? אפילו שם את כל המשטרה, אתה יודע. השאלה היא שאלה של סדרי עדיפות. וכמו שאמר היושב ראש, כנראה שהחקלאים הם לא בראש סדר עדיפות, גם אצל השר לביטחון פנים. כי השר לביטחון פנים צריך להבין, אני הייתי בעמק חפר בשבוע שעבר, שמעתי את הדברים, השר לביטחון פנים צריך להבין שחוליה חשובה מאוד בשיקום החקלאים ובחיזוקם, זה טיפול יסודי בשאלות הביטחוניות. תודה רבה. תודה לך. ביקשתי...